שלום לכולם, בעוד שעות מספר ניכנס לשמיני עצרת ליום שמחת תורה, ובוודאי כל אחד ואחד מאיתנו מרגיש ששמחת תורה השנה שונה מהשנים שעברו. ובאמת, תרשו לשתף אתכם במחשבה שעלתה בראשי כשראיתי את דברי הגמרא מסכת סוכה, כיצד חז"ל מתארים את שמיני עצרת. חז"ל מסבירים שלאחר כל ימי הסוכות שבהם הקרבנו 70 פרים כנגד 70 מות העולם, שבהם התפללנו על כולם, הכנסנו את כולם אל הסוכה שלנו, את כלל העולם כולו, מבקש מאיתנו הקדוש ברוך הוא, עשו עמי סעודה קטנה כדי שיהנה מכם. שמיני עצרת היא בבחינת חבוקה ודבוקה בך, הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל לבד, בבידוד לבד, רק אנחנו וריבונו של עולם. ובאמת, כל שנה ושנה שמחת תורה, יש בה הרבה מאוד שמחה, הרבה מאוד שמחה שנובעת אולי מהרבה דברים שמסביב, מהמון העם, מהאירוח של המשפחות, מהריקודים ברוב עם, מהחלוקת ממתקים בבית הכנסת לילדים, מהקידושים ההמוניים. השנה שמחת תורה תהיה מזוקקת יותר, שמחת תורה שתהיה שמחה אך ורק עם התורה, שמחה אך ורק עם הקדוש ברוך הוא, בצורה יותר מצומצמת, יותר פרטית, אבל בלי ספק עם המון המון שמחה בלב. שנזכה שהשמחה של שמחת תורה תלווה אותנו לאורך כל השנה כולה. ונימה אישית יותר, אני רוצה להודות לכל מי ששותף לדרך, שמאזין ומקבל משהו מהפינות הללו שאנחנו שולחים כל שבוע. נזכה להיפגש גם ולהתחיל עם בראשית בעזרת השם בתשפ"א, בטובה וברכה, באהבה ורחמים, חג שמח לכולם.